חברים, לא יאמן, 54% מהמחיר, 46% הנחה. 46% הנחה בדרך למחירים שהם הכי זולים בישראל מבית אל כל אלקטרוניקה על שני המחשבים, שני מותגי על. הערב הזה במכרז הבטוח הגדול של ערוץ הקניות יש לכם את לנובו, ויש לכם את אזוס. שני מחשבי נטבוק, ניידים, מותגי על, שמות גדולים, 54% מהמחיר, 46% הנחה, המחירים הכי זולים בישראל מבית אל כל אלקטרוניקה, ואבי ורון שנמצא כאן, מומחה אלקטרוניקה גדול, עוד מעט יסביר לנו את כל הפרטים. ערב טוב אבי. ערב טוב אופר. אז בואו כבר נתחיל מהמחשב הראשון. בירותיי ורבותיי, אנחנו מציעים לכם מחשב של לנובו, של לנובו, במחיר הכי זול בישראל מבית אל כל אלקטרוניקה, שימו לב, למעלה מ-1,000 שקלים הנחה. בדרך ל, שימו לב מה המחיר עכשיו, 1,198 שקלים. 1,198 שקלים בלבד, ועוד שישה תשלומים שווים, לריבית ובלי הצמדה, אופציה דרך אגב, ל-18 תשלומים, בתוספת מחיר פרטים במרכז ההזמנות, ושישה תשלומים כאן של 199 שקלים ו-67 אגורות. אז זה המחשב הראשון, מחשב נייד, נטבוק. חבר'ה, אתם רוצים נטבוק? אתם צריכים נטבוק? תכף נסביר לכם למה. לנובו זה השם, הנתונים פנטסטיים, מעבד אינטל, זיכרון פנימי 512 מגבייט, הרד דיסק 80 ג'יגבייט, Windows XP, מילה לנובו, אבי? מילה לנובו. לנובו הוא יצרן גדול מאוד של מחשבים, נחשב תמיד בין החמישה הגדולים ביותר בעולם. ב-2005 הוא רכש את קו המוצרים של IBM, אז יש לנו פה ותק וניסיון. אוקיי. אז זה המחשב הראשון, נראה את המפרט שלו, מפרט הנתונים שלו, בבקשה. ובכן, שימו לב, יש לנו כאן מעבד אינטל, אינטל אטום 1.6 ג'יגה-הרץ, מסך גדול, 10.1 אינץ', מסך נהדר, זיכרון פנימי 512 מגה-בייט, DDR2, הרד דיסק 80 ג'יגה-בייט, כרטיס מסך אינטל, תקשורת אלחוטית, וי-פיי כמובן, יש לנו כאן מיקרופון, מצלמה ורמקולים מובנים, סוללה ושלושה תאים שמספיקה לי כשעתיים וחצי, וגם מערכת ההפעלה Windows XP Home Edition נמצאת כלולה כאן בעסקה, והעסקה עולה לכם 1,198 שקלים בלבד, שישה תשלומים של 99 שקלים ו-67 אגורות. לנובו, הכי זול בארץ, מבית אל כל אלקטרוניקה, עם מסך 10.1 אינץ', נטבוק. זה המחשב הראשון שאנחנו מציעים, ומכאן נעבור אל המחשב השני. חברים, הבטחנו לכם מותגים, הבטחנו לכם שמות. אסוס, בבקשה, מי לא מכיר, מי לא יודע, אסוס, מחשב נייד עם נתונים פנטסטיים, שוב בהנחה גדולה של 46%, 54% מהמחיר, 46% הנחה, הנחה גדולה של כמעט 1,200 שקלים, המחיר הכי זול בישראל מבית אל כל אלקטרוניקה, 1,398 שקלים בלבד, שישה תשלומים של 233 שקלים, אופציה ל-18 תשלומים בתוספת מחיר פרטים במרכז ההזמנות. מה תגידו, מה תאמרו? עכשיו, המחשב הזה מגיע עם מעבד אינטל, עם זיכרון פנימי 1 ג'יגבייט, הרד דיסק 160 ג'יגבייט, נתונים פנטסטיים, וגם מערכת ההפעלה Windows 7. שימו לב להבדלים כאן. קודם כל, יש לנו כאן זיכרון פנימי 1 ג'יגבייט, יש לנו כאן הרד דיסק 160 ג'יגבייט, לעומת המחשב הקודם שהיה 80 ג'יגבייט. יש לנו כאן את מערכת ההפעלה Windows 7, חברים. זאת אומרת, הרבה אלמנטים מצוינים. עוד שנייה אחת, אני רוצה להסביר לכם מה זה בכלל נטבוק, מה זה אומר. למה אתם צריכים נטבוק? אתם כבר יודעים, אבל שוב נסביר לכם. זה מחשב רגיל, זה המחשב הגדול, המחשב הרגיל שקשה מאוד לסחוב אותו וקשה מאוד לקחת אותו, והוא לא נכנס לכל מקום. את זה, את הנטבוק, ועוד נטבוק כזה של אזוס, בכלל חבל על הזמן, קחו איתכם לטיסה, קחו איתכם לנסיעה, קחו איתכם לכל מקום שבו תרצו להיות. יש כאן תקשורת אלחוטית, תתחברו לאינטרנט מהיכן שאתם רוצים, יש כאן, אפשר להכניס לכאן את כל התוכנות, קבצים, סרטים, מוזיקה, מה שתרצו. בקיצור, מערכת מולטימדיה נהדרת, קטנה, קומפקטית, שהולכת איתכם לכל מקום ומקום. אבי, מילה אחת על אזוס. אזוס, יצרן ענק של כרטיסי M וכרטיסי מסך, ותק כבר מסוף שנות ה-80. מכשיר מאוד מאוד אמין, ידוע, ונשלח אפילו למעבורת החלל הרוסית. מה אתה אומר? על שם הנותו, כן. נשלח למעבורת החלל הרוסית? כן. יפה, אוקיי. בואו נראה את הנתונים של המחשב הזה בבקשה. מה אומר, מה יש במחשב הזה? ונתעכב ככה על ההבדלים לעומת המחשב הקודם. יש לנו כאן מעבד אינטל N270, אטום 1.6 ג'יגה הרץ. אינטל אטום N270, מסך 10.1 אינץ', ברזולוציה של 1024x600 נקודות. זיכרון פנימי 1 ג'יגה בייט DDR2. הרד דיסק 160 ג'יגה-בייט, שימו לב, 160 ג'יגה-בייט סאטה, כרטיס מסך של אינטל, תקשורת אלחוטית וי-פיי כמובן, מיקרופון, מצלמה ורמקולים מובנים, סוללה בת שלושה תאים שמספיקה לכ-4 וחצי שעות של עבודה. יש כאן קורא כרטיסי זיכרון, ושימו לב, מערכת ההפעלה Windows 7 נמצאת כאן בעסקה, פנטסטי. מה האפקט של מערכת כזאת? למה זה חשוב שהיא נמצאת כאן למשל? Windows 7 היא מערכת הפעלה חדישה ביותר, היא יצאה בסך הכל לפני שנה. היא נותנת כל מיני תוספות של הבטחה, ובכלל חוויית משתמש
הרבה יותר נוחה. עכשיו תשמע, אפרופו חוויה, אני רוצה להראות לצופים בבית צד קודם כל את הדיזיין, העיצוב של המחשב היפה הזה. תראו איזה יופי של מחשב, אני סוגר אותו. אך, איזה נטבוק, איזה יופי של מחשב. ועכשיו חברים, כשאני פותח את המחשב הזה, אני רוצה להראות לכם חברים את כל מה שיש ככה מסביבו, את כל מה שהוא כולל. תסתכלו, יש לו כאן את כניסות ה-USB, שתי כניסות USB שיש כאן. יש כאן כניסה לכרטיס זיכרון כפי שאתם רואים, אוקיי? כניסות USB, כניסה לכרטיס זיכרון במחשב הנהדר הזה, ויש כאן כמובן בצד השני שלו עוד כניסת USB וחיבור VGA למסך חיצוני במחשב הפנטסטי הזה. כאשר אנחנו ככה נפעיל מחדש את כל מה ששמנו כאן, הנה בבקשה, נראה לכם את התמונות היפות שיוצאות דרך המסך. חברים, יש כאן שלוש כניסות USB, יש כאן כניסה לכרטיס זיכרון, יש כאן באמת את כל מה שצריך שיהיה במחשב כדי שבאמת ילך איתכם לכל מקום. תורידו לכאן תמונות, תורידו לכאן סרטים, תורידו לכאן קובצי וידאו, מה שאתם רוצים, תשוטטו באינטרנט, תתחברו לאינטרנט דרך תקשורת אלחוטית ותשמע באמת, באמת כל מה שצריך יש כאן, נכון? למשל 160 ג'יגאבייט, נכון? נכון. בוא תסביר לי ככה, מה האלמנט של זה? בוא נראה את ההבדלים. קודם כל קפצנו כאן כמעט בעשור מבחינת מערכת ההפעלה. זיכרון המחשב כפול כאן, זאת אומרת יש לנו כאן ביצועים יותר טובים מאותו מעבד, אפשר להריץ יותר אפליקציות שיעבדו בצורה יותר זריזה, וגם הרד דיסק הרבה יותר גדול, פי 2, שמאפשר לנו לאחסן יותר קבצים, יותר סרטים, יותר תמונות, וכמובן קורא הכרטיסים, שבמקרה ושכחנו את הכבל אולי בנסיעה בחול, ואנחנו רוצים לחבר את המצלמה, אין לנו את הכבל, מחברים את כרטיס הזיכרון מסוג SD וישר מעבירים לארדיסק את התמונות וממשיכים בטיר. יופי של מחשב חברים, יופי של נתונים, אני חוזר באמת ככה על הנתונים החשובים במחשב הזה. קודם כל אזוס, שם מותג אדיר. המחשב הזה עם מעבד של אינטל, עם זיכרון פנימי 1 ג'יגבייט, הארדיסק 160 ג'יגבייט, מערכת הפעלה Windows 7 שכלולה כאן בעסקה, USB, שלוש כניסות, כניסה לכרטיס זיכרון, תקשורת אלחוטית, Wi-Fi, באמת כל מה שצריך, וגם סוללה שמספיקה ל4.5 שעות. תאמין לי, יש מחשב נייד, תוך חצי שעה נגמרת הסוללה, אופר, אני חייב להתחבר לחשמל. אתה צריך לראות מה זה 4.5 שעות. מדהים. ולטוס לכל מקום באירופה, והמחשב עובד כל זמן הטיסה. המחשב עובד, נכון, זה הרעיון. ויש אופציה, כן, אופציה למחשב הזה, חבילת שדרוג, אני אומר לכם, צרו קשר עכשיו במרכז ההזמנות, תקבלו את כל הפרטים, כדאי להזמין גם את חבילת השדרוג. נו, למה אתם מחכים חבר'ה? אזוס, איזה מחשב? לנובו, איזה שם? שני מחשבים ניידים, נטבוקים, במחירים פנטסטיים, הכי זולים בישראל, מבית אל כל אלקטרוניקה לגבי אזוס. אתם רואים עכשיו את המחיר, 1,398 שקלים בלבד, ועוד 6 תשלומים שווים, אופציה ל-18 תשלומים בתוספת מחיר פרטים במרכז ההזמנות. אין דברים כאלה, אתם יודעים את זה, אין מחירים כאלה, אתם יודעים את זה, אתם מזמינים עכשיו.